דף חוב דלד אנחנו מתחילים בתחילת הגמרא בעמוד הקודם. אחרי שלמדנו במשנה, שני מקרים: שדה שקצרו הגויים, שקצרו הליסטים, אמרנו שהיא פטורה מפאה. אומרת הגמרא, מה שאמרנו שקצרו הגויים, מתניתה על לעצמן. אבל אם על ישראל היא חייבת. איך אתה יודע? וכן טני. אין סוכרין פועלים גויים מפני שאינם בקיאים בלקט. מוכרח מכאן שלמרות שהם גויים, כיוון שהם פועלים של הישראל, יש פה חיוב לקט. וכיוון שהם לא בקיאים, אסור לזכור אותם. אז אם כן, הוא הדין לגבי פאה. <coughs> אם הגויים קוצרים לצורך ישראל, זה מחויב בפאה. עכשיו נעבור לדין השני, שקצרו הליסטים, מתניתה מדברת, ושקצרו הלעבדה. אבל אם קצרוה שלא לאבדה, אלא הם רצו לזכות בתבואה, חייבת. כי הרי הליסטים האלה הם, הם ישראלים. ונכון שהבעל הבית לא מחויב, אבל בכל אופן, כיוון שהליסטים האלה, על ידי שהם קצרו, הם זכו בתבואה, אז הם התחייבו בפאה. כשהם אישרו את זה כאן, בעל הבית חייב להפריש מזה את הפאה. זה הדעה הראשונה בגמרא. אז לפי זה מה הסדר במשנה? שדה שקצרו הגויים, לא משנה אם זה לעבדה או לא לעבדה, אם זה לעצמם היא פתורה, אבל קצרו הלסתיים זה רק שקצרו על העבדה. רבו שייה בר שימי חולק, אמר רבו שייה בר שימי, ואפילו תמה בשקצרו שלא לעבדה פתורה. למה? הרי הם ישראלים. מאחר שהפאה ניתנת במחובר לקרקע, וכל עוד שזה מחובר זה לא שלהם, הם לא זוכים בזה. ואין קרקע נגזל. אז מתי הם זכו בזה? אחרי הקצירה, אחרי הקצירה, כבר לא חייבים בפאה. אז לפי זה, מה כתוב במשנה? לא זו, כאילו המשנה אומרת זו, אף זו. לא מברק צרויה נוכריים שהיא פתורה. כי זה קציר של גוי, אלא אפילו קצרו הליסטים שהם ישראלים, גם תמיד היא תהיה פטורה. עכשיו, אנחנו עוברים לדין שאמרנו, קצר חציה וקצרו ליסטים חצייה, אמרנו פטורה, שחובת הקציר בקמה. הגמר עכשיו באה לפרש את זה. למה? מפני שהוא מפריש מן הקמה על הקמה ומן הקמה על הקציר. זאת אומרת, האיש הזה שקצר חציה, איפה החובה שלו להפריש? מן הקומה שנשארת שם, מהקמה הזאת. מהקמה מפרישים גם על הקציר שהוא קצר וגם על הקמה שעוד ישנה. אבל אני לא מפריש מן הקציר, לא על הקציר ולא על הקמה. לכן הקציר שלו עוד לא נתחייב. ואחר כך שבאו הליסטים וקצרו את החצי השני, הוא פטור. אומרת הגמרא, פעמים שהוא מפריש מן, הק... מן הקציר על הקמה. באיזה מקרה? איך אבידה? במקרה כזה. קילה את שדהו ושייר בה כדי פאה. הוא קצר את כל השדה כמעט והשאיר בסוף שיעור פאה. אז הוא אמור להשאיר את זה לעניים. כיוון שקצר שיבולת הראשונה ממה שהוא אמור כבר להשאיר פאה, אז אם כן, הוא עקר את מצוות הפאה בקמה, חזרה הפאה לעומרים. לא לכן מפריש מן הקצין. לא רק זה, ולא סוף דבר שקילה את צדהו. אלא אפילו בשקצר חלק ואמר, מכאן ואילך אני מפריש פאה. קצר טיפה, ואת כל השאר הוא משאיר, אומר, זה פאה. כיוון שקצר שיבולת הראשונה, אז גם פה הוא עוקר את מצוות הפאה מן הקמה, חזרה פאה לאומרית, הפריש מן הקציר על הקמה. קצר חציה ומחר חציה. אז אמרנו במשנה, הלוקח נותן פאה לכל. ברגע שהמוכר קצר בהתחלת החצי שלו, נשאר בחצי הנותר. כמה כדי להפריש ממנה פאה לכל השדה. כשהלוקח בא וקונה את החצי השני, הוא קונה את זה חוץ מהפאה. אז לכן צריכים להפריש פאה לכל. הלוקח נותן פאה לכל. שואל את הגמרא עכשיו ככה, המוכר, אחרי שהוא מכר, מהו שיזכה בפאה שהיא מטרת את העומרים? האם הוא יכול לזכות בפאה שהיא מתירה את החצי העומרים שלו? מצד אחד אתה יכול להגיד, הוא לא יכול לזכות. הבעלים שמפרישים פאה, אסור להם לזכות בפאה שלהם. מצד שני אתה אומר, לא הוא מפריש את הפאה, הלוקח מפריש. אומרת הגמרא, נשמעי נע מנדה. בואו נוכיח את זה מכאן. אמר רבי יהודה, זה משנה לכמא, בפרק ה', שם כתוב ככה, המקבל שדה לקצור, היינו שהוא כמו... שותף כזה בשדה, אסור לו, הוא אסור בלקט שכחה ופה, אסור לו לקחת את זה, אפילו אם הוא עני. אז אמר רב יהודה, אי מתי? בזמן שקיבלה ממנו למחצה, לשליש ולרבייה. עשה איתו הסכם, חצי מהשדה, היבול שלי או שליש או רבע. אבל אם הוא אמר לו, שליש מה שאתה קוצר שלך, אז הוא כן מותר בלקט שכחה ופה. מה ההבדל בין הרי של הסייפים? מה בעינה לקדמתה? אלא, מה הרעיון? בספר מדובר, כשאומר לו, ל, כשתקצור שליש, תהיה שלך. רק אחרי שאתה קוצר, אתה זכאי בזה. אז נמצא, שכל עוד שזה מחובר, ויש חיוב פאה במחובר, והלקט שכחה הוא פאה במחובר, הוא לא בעלים פה בשדה. רק אחרי שקצרו. אם הוא לא בעלים בשדה, הוא יכול לבוא ולאכול מה... לקחת את, הת... את הפעל לעצמו, מהלקט מה... והשכחה. אבל ברי ש שהוא שותף בשליש, במחצה, ברביע, כיוון שהוא שותף בשדה, אז הוא בעלים בקרקע. ככה למדנו שם. אמר רבי בונברכיה, בוא נלמד מכאן. אדם הרעשי המוכר אצלנו, זכה בפאה בפע... שהיא מטרת את העומרים. אמר רבי יוסי, לא אל תשווה. תמן לא נתחייבה שדהו ברשותו. שם, במשנה בפרק ה', הוא יכול לזכות בפאה, כיוון שלא היה לו שום זכות בקרקע בעצמה. אבל ברם החא, המוכר הזה שמכר את התבואה שלו, נתחייבה שדהו ברשותו, שהוא קצר את החצי הראשון. זה היה ברשותו כשזה התחייב. אילו קצ... אם היית פושט משם דין אחר, היית אומר שקצר חצי שדהו, הוא מכר מה שקצר, מה שהוא כבר קצר, הלוקח מוטה בלקט ובשכרה ובפאה, זה תדייק יאות משם, שמי שזוכה אחרי הקציר, הוא יכול לזכות בלקט, שכרה ופאה, אם הוא עני. אבל המוכר, זה היה ברשותו כשזה מחובר, אז הוא לא יוכל לזכות בלקט, שכרה ופאה. אומרת הגמרא, אז בואו נשאל ככה. הלוקח, מהו שיזכה בפאה שהיא מטרת את העומרים של מוכר? מה אמרנו? בהתחלה, בעל הבית קצר חציה, עוד לא הפריש פאה. הלוקח שקונה את החצי השני, הוא צריך לתת פאה לכל. חלק מהפאה זה כנגד החצי שלו, בזה הוא לא יכול לזכות. אבל מה שהוא מפריש פאה כנגד החלק של המוכר? האם בזה הוא יכול לזכות? אומרת על זה הגמרא, זה בפלוגתא דריבי ורבי יהודה הנשיא. פה רבי זה לא רבי, רבי יהודה הנשיא, כי הוא חולק על רבי יהודה הנשיא. ריבי זה גדול בדורו. שהגמרא הביאה הביא, הביא את המחוקת שלהם למעלה בדף ט"ז. הגמרא שם דיברה, הם נחלקו שם באדם שקונה פירות תלושים מחבר שלו. האם מותר לה לוקח לזכות במעשר עני שהוא בעצמו מפריש? למה הוא מפריש שם? בגלל שהבעל הבית היה חייב. אז אם כן גם פה הלוקח הזה, למה מפריש? מפריש בשביל חיוב בעל הבית. אז זו אותה מחלוקת. אז רבי יהודה הנשיא סבר שמוציאים מידו. הוא לא יכול לזכות בזה. ובריבי אומר שהוא כן יכול לזכות בזה. אומר פה בפירוש של הרב קניבסקי, שאף על פי שלמעלה של אמרנו שבפאה כולה עלמא מודים שהלוקח אסור בפאה. הוא אומר למה שמה? בגלל שהוא לא נתחייב ברשותו. אבל כאן, אבל כאן הרי נתחייב ברשותו. אז לכן אותה מחלוקת שהם חולקים שם, גם יחלקו כאן. עד כאן דף ח"ד.